ככה נראה השאסה של הטנדר לאחר פירוק הארגז, לפני ניקוי, לפני שטיפה, כמו מהמפעל. השתמשו פה בכבל תלת גידי לחשמל, חצי בית חצי טנדר. וזה הארגז שהוא עומד, רואים הרבה שמיים דרכו, זה בסדר. ולכל מי שדואג שהוא ייפול, אז הוא מאובטח בינתיים, ועוד מעט הוא ישכב. לא לדאוג. זהו, שלב הבא, ניקוי של החלק האחורי של השלדה והמשך עבודות.